זכינו ברוך השם ואנחנו בערב הילולה של רשב"י הקדוש, וכולם יודעים, כולם תמיד שואלים מה סוד הישועות של רשב"י, איך זוכים שרשב"י, כמו שאומר הפיוט, ימליץ טוב בעדנו ובעד כל עם ישראל בעזרת השם. אז כל מי שרוצה ישועות ביום השמחה של רשב"י הוא מוזמן. היום הילולה של רשב"י, ורשב"י הקדוש מבקש מאיתנו שאנחנו נשמח ביום שמחה שלו. מבקש מאיתנו שאנחנו נשמח ביום הזה, זה יום שהוא גדול. איך אנחנו יודעים שזה יום שהוא גדול? הוא כתב בהידרא רבה, עולו, כניסו, תעלו ותגיעו ליום הילולה שלי. מבקש. ועד כדי, כמה היום הזה הוא שמח, אז יש לארי הקדוש, היה לו איזה תלמיד אחד שקראו לו רבי אברהם ברוכים. והתלמיד הזה הוא היה ניצוץ מנשמתו של ירמיהו הקדוש. והוא תמיד היה מצטער על חורבן ירושלים. אז נחם שאנחנו קוראים אותו רק בתשעה באב, הוא היה קורא אותו כל השנה כולה. והנה מגיע יום הילולה של רשב"י, ורשב"י זה יום של שמחה, והוא מתוך, הוא גם מתוך הצער שלו, הוא קורא ביום הילולה של רשב"י, נחם השם את אבני ציון ואת אבני ירושלים. הוא אומר נחם, מיד נגלה רשב"י הקדוש לארי, אומר לו למה התלמיד שלך אומר נחם ביום שמחתנו, הוא יצטרך נחמה בקרוב. לא עלינו, נפטר לו הילד שלו תוך כמה ימים. רשב"י מבקש שיום שמחה שלו, כולם ישמחו. זה יום טוב, זה יום חג, זה יום שהוא שקול, יש את השיעור שעשינו, הוא כנגד פורים, כנגד יום כיפור, כנגד חג השבועות. מעל הכל, זה ההילולה של רשב"י. שרשב"י אומר, שכתוב, שביום הזה נמתקים כל הדינים, ונמשכים רחמים וחסדים, והבטיח רשב"י הקדוש שמי שישמח בשמחתו, הוא ימליץ טוב בעדו. ועוד הוא אמר, יכול אני לפתור את כל העולם כולו מן הדין. איזה דין? כל אחד יש לו דין משלו. כל אחד מכיר את הדין שלו. רשב"י אומר, אני יכול לפתור אותך מן הדין. וידוע הסגולה, ואנחנו נעשה את זה בעזרת השם היום ואחרי התפילה, הפיוט, בר יוחאי, יש בו הרבה סודות בפיוט הזה, וצריך לשיר אותו, וצריך לשיר אותו בשמחה, והפיוט הזה מסוגל להאיר את הנשמה גם בלי להבין את כל הסודות שנמצאים בו. כמו הזוהר הקדוש, שזה מאיר את הנשמה, גם אם לא מבינים, גם הפיוט הזה בעצמו, אתה שר כל מיני דברים שם, ויש שם כל מיני סודות, גם אם אתה לא מבין, אתה שר אותו בשמחה, זה מאיר לך את הנשמה. אחרי שרשב"י יצא מהמערה, חמו היה רבי פנחס בן יאיר, לא פחות ולא יותר. הוא בא ורצה לשטוף אותו, והוא שוטף אותו, והוא רואה כל הגוף שלו, חבורות וחתכים ופצעים, 13 שנה ישב במערה, נכנס לתוך החול. אז הוא התחיל לבכות, הדמעות שלו ירדו על רשב"י. וזה דמעות שיש בהם מלח, אז רשב"י אומר, היי, הוא בוכה, ורשב"י אומר, היי, אומר לו, מה הולך פה? אומר לו, תשמע, וואי, אוי ואבוי לי שאני רואה אותך וככה. אומר לו, רשב"י הקדוש, בשמחה הוא אומר לו, אשריך שאתה רואה אותי בככה, כאילו לא, אשריך שראיתיני בכך, כאילו לא שראית אותי כך, לא היית יכול ליהנות מהתורה שהשגתי דווקא כך. לפני שנכנס למערה, הוא היה מקשה קושייה לחמו, חמו היה נותן לו 12 תירוצים. אחרי שיצא מהמערה, רבי פנחס בן יאיר היה מקשה קושייה לרשב"י, ורשב"י היה מתרץ לו 24 תירוצים. אמר לו, אם לא המערה, אז לא הייתי מגיע לזה. אשריך שראית אותי כך. התנא הקדוש מסר נפשו עבור גילוי סודות התורה, מתוך התבטלות מוחלטת, והוא זכה להיקלל לגמרי באור האין סוף, והזכות שלו עומדת לכל הדורות. ולכן התפילה שלו, בציון שלו, עולה תמיד לרצון, ומתקבלות כל הבקשות והתחינות, וכמו שאומרת הגמרא ולמדנו בברכות, כדאי הוא רבי שמעון לסמוך עליו בשעת הדחק. איזה כל דבר. כל דבר. אשריו רבי שמעון, שהקדוש ברוך הוא גוזר, ורבי שמעון מבטל גזרות, אנחנו נלמד היום בעזרת השם. גדולי הדורות הקודמים הפליגו בשבח של יום ל"ג בעומר, והם סללו את הדרך איך אפשר לזכות לשפע של ישועות ביום הזה. נראה שרשב"י הוריד את התורה שלו במיוחד עבורנו, ואפשר לדבוק בצדיק על ידי קודם כל לימוד התורה שלו. כי תורתו מגן לנו. אז מה עושים, צריך לדעת, מה עושים פמליה של מעלה ביום הזה? אז הארי הקדוש כותב שיום פטירת הצדיק הוא נקרא יום הילולה. הילולה זה שמחה, הוא נפטר, למה שמחים? כי יש שמחה גדולה בשמיים. וכותב שם בליקוטים, מחמת שבאותו היום לומדים את דברי תורתו של הצדיק, איפה לומדים את התורה שלו? במטיבתא דרקיע, לומדים את הדברי תורה שלו בשמיים. אז זה יום הילולה, זה יום של שמחה. וביום הזה, בל"ג בעומר, עוסקים במטיבתא דרקיע בתורת רשב"י הקדוש, וכל מי שמצטרף ביום הזה ללימוד התורה שלו, הוא בעצם מצטרף ללימוד של העליונים. ללימוד של המלאכים, ללימוד של הקדוש ברוך הוא, וזוכה שהאור של רשב"י משפיע עליו ישועות. עד כדי כך, ולכן, לימוד תורת רשב"י בל"ג בעומר,
זה זכות עצומה. ורשב"י גילה ביום פטירה שלו לתלמידים סודות תורה עצומים ועמוקים. סודות שהוא לא חשב לגלות אותם, ובסוף הוא גילה אותם, ולכן היום הזה מסוגל, כותב הפרי צדיק, בן אדם שהראש שלו קצת אטום, סתום וחתום, והוא רוצה להיכנס לתוך התורה, זה היום, זה היום של הגילוי. תתפלל טוב, תבקש בזכות רשב"י, וזה היום של ההערה, ומי שלומד את התורה שלו, הוא מעורר זכות על עצמו בזכות רשב"י הקדוש, שהוא עומד וממליץ טוב בעדו. והוא גורם שתשמע ותתקבל התפילה שלו, ותענה הבקשה שלו. ושימו לב מה נהגו גדולי הדורות ביום הזה, כמה שהוא חשוב. רבי ברוך ממשבוש, הוא נהג לסיים כל שנה ושנה בלג בעומר את סיום הזוהר הקדוש. ולסיום ספר, ואחרי הסיום, הוא היה רוקד כמה שעות, היה תופס את ספר הזוהר הקדוש ביד שלו, והיה רוקד איתו, כאילו זה ספר זוהר, כאילו זה שמחת תורה עכשיו. רוקד איתו כמה שעות, היה מנשק אותו, מחבק אותו, מנשק אותו, ואומר בזה הלשון. זה ביידיש, אני לא מבין יידיש, אני אגיד לכם בעברית. אני מכיר אותך, ככה הוא אומר לזוהר. אני מכיר אותך, אתה מכיר אותי. אני מכיר אותך, אתה מכיר אותי. מנשק אותו, מחבק אותו, ורוקד, ורוקד, ורוקד. אשרי עין ראתה כל אלה. הרב הקדוש אברהם מקליסקר, הוא היה תובל ביום ל"ג בעומר, והיה אומר, שימו לב, הוא היה אומר, הריני מקבל עליי קדושת היום. ביום הזה, הריני מקבל עליי קדושת היום. יום טוב. היה תובל, ואומר, הרי אני מקבל עלי קדושת היום. מספר אור החיים הקדוש, ולמדנו שם בחשק גדול ובאהבה גדולה ובשמחה ספר הזוהר. והוא ממשיך לתאר והוא אומר, ולמדנו עד שישה שבועות, ובסוף שש שעות נתמלא הבית ריח טוב, אשר כמו הוא לא נהיה. גדולי הדור הדגישו את החשיבות של השמחה ביום הזה. ועוד כמה גדולה מעלת לימוד תורת רשב"י מתוך שמחה, באהבה גדולה ובחשק. ולמה מסוגל לימוד הזוהר הקדוש? זה שיעור בפני עצמו, אבל קצת צריך לטעום. כותב השל"ה הקדוש, כשלומדים בציון רשב"י את הזוהר, באימה, בעירה, בדבקות גדולה, ואחרי זה שמחים, מסמכים את הלב בשמחה רוחנית, ואסור שיהיה ביום הזה שום אבלות ועצבות. כי באלה חפץ רשב"י. ומאיפה לומדים את זה? מהסיפור שסיפרנו, על מה הוא בכה? הוא בכה על חורבן ירושלים, רשב"י. על מה אנחנו בוכים? על כל מיני שטויות של פרנסה, של ילדים, זה בכה על חורבן ירושלים. אז היום, ביום ל"ג בעומר, אסור לבכות על כלום. אנחנו לא מצטערים על כלום, לא מצטערים על פרנסה, לא מצטערים על רפואה, לא מצטערים על כלום, כי בזכות הצדיק שמתפללים, קדוש ברוך הוא ייתן, ייתן. רשב"י אומר, ביום שלי אתם לא מצטערים, זה יום שמחה, זה יום הילולה, אתם שמחים. אתם שמחים ועל ידי השמחה תבוא לכם ישועה. וכותב הדגל מחנה אפרים, לשון הזוהר הקדוש מסוגל לנשמה, למרות שהוא לא מבין כלום. תגיד, אני לא מבין, איזה שובר, נשבר לי השיניים. הנשמה שלך, הנשמה שלך מבינה. ומשל, משל למה הדבר דומה? בן אדם נכנס עכשיו לחנות בשמים, עשה סיבוב, לא קנה כלום. הוא יוצא, איזה ריח יש לו? יש לו ריח של בוסם. אותו דבר, בן אדם שלומד את הזוהר הקדוש, לא מבין כלום. הנשמה שלך קלטה, זה בסדר. הכל בסדר, תלמד, תגרוס, אל תלמד, תגרוס, תקרא, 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 תקרא. גם אם אתה לא מבין, הנשמה מבינה. וזה סוד הלימוד הגדול, הקדוש הזה, שנקרא הזוהר הקדוש. ובספר סור מרע, הוא כתב בשם ארי הקדוש, אם לומד על ציון רשב"י עם חבר, חבר זה חברותא, זה יכול להיות רשב"י בעצמו, אתה לומד בספר שלו, אז משפיעים החוכמות והרזין זה לזה, ומתבטלים הקליפות. אתה מקבל מתנה כמעט בחינם. להגיע לציון של רשב"י, היום, בפרט היום, זה לא פשוט בכלל, אבל גם להגיע לשם זה צריך הכנה. אמנם, התרגלנו להגיע לציון בכל זמן שנרצה, אבל קדושת המקום היא כל כך גדולה, עד שמשווה אותה לכניסת כהן גדול ביום הכיפורים לקודש הקודשים. עד כדי כך, עד כדי כך. ועיקר ההתבטלות בציון של רשב"י זה להיזהר מאוד מכל מחשבה, דיבור ומעשה שהם לא נכונים. רק בשמחה ובטוב. וכתב, בושה וכלימה תכסה פנינו, בגישתנו לבוא אל הקודש במירון, ונכנסים בין שני ערים גבוהים, שני הציונים הקדושים של הרשב"י ורבי אלעזר בנו, שניהם נמצאים שם, אשר מעריות גברו, ולכן ידון הנוסעים לשם, וירגישו שנכנסים למקום שלהבת אש, שלהבת יה, ולהיות זהיר שם מאוד בדיבור, במעשה ובמחשבה, והעיקר הוא ההתבטלות. אם זה כמו כהן הגדול שנכנס לקודש הקודשים, אנדרי, כהן הגדול, אם הוא חושב מחשבה לא נכונה, זה בעיה. אז בל"ג בעומר זה קודש הקודשים, צריך להיכנס בשמחה, לא לחשוב על כלום. מספרים על אור החיים הקדוש, שהוא היה מגיע לתחתית ההר, אתם כבר מכירים את העלייה הזאת, הוא היה מגיע לתחתית ההר והיה הולך על ארבע. על הבבא סאלי הקדוש מספרים שהיה מגיע לתחתית ההר, היה מוריד נעליים ועולה יחף. אז שאל אותו משמש, הרב, זה רחוק, איך אתה עולה את כל זה בלי נעליים? אמר לו, אור החיים הקדוש הלך על ארבע.
אני לא מסוגל ללכת על ארבע, אז לפחות אני אעלה יחף. לפחות אני אעלה יחף לקודש הקודשים, לרשבי. מסופר עליו בית הדין של לסקוב. כשהיה מגיע סמוך לחצר של רשבי, במרחק 3 או 4 אמות, 2-3 מטר מהחצר, לא הציון, מהחצר. אז בתקופה היה יהיו חמורים. אז הוא היה יורד מהחמור, והיה הולך על 4 עד השער של החצר, ולא נכנס לפנים החצר. למה? הוא אמר, איך אני אשא פניי, ואיך אני ארים את הראש להיכנס למקום קודשו של רשבי זעירה. והיה מגיע לשם, ולא נכנס, היה חוזר הביתה. אומר, עד לפה הגעתי מספיק. עד לפה הגעתי מספיק, וככה הוא תמיד אמר, איך אני אכנס לשם, אני מתבייש, אני לא יכול. היה מגיע עד הפתח של החצר, 4, 2, 3 מטר משם, אומר, גמרנו, אני מפחד להיכנס, לא יכול להיכנס. כותב רבי חיים פלאצ'י על הקדושה של המקום, הוא אומר, לבל יעשו קלות ראש, חס ושלום, בלילה הקדוש הזה. לא רק בציון, אלא בלילה בכלל. הוא אומר, הוא לא אומר על הציון, הוא אומר הלילה הקדוש, וממשיך, ואומר, וירא לנפשו, יהיה בו מורה ויראה ופחד כל הלילה. ומסיים את דבריו, כדי שתהיה זכות רשבי וחבריו, חופף עליו כל היום. אתה מושך מהלילה, והזכות של חסד ושל רשבי משוח עליך כל היום כולו. ונסיים, מובא בקונטרס כבוד מלאכים, שיש להבין ולדעת ולהכיר גודל קדושת המקום, ולכן יש להיות שם מתוך הרגשה של חרדה ורעדה, וישפיל עצמו ולפי הערך שהאדם יבטל את עצמו, וירגיש כעין, כך ממילא יבוא לו השפע, ויושפע אור השמחה, שמחה אלוקית, וזה שנאמר, גילו ברעדה. אפשר לכבד, אפשר לשמוח, אבל צריך גם שתהיה יראה של המקום, גילו ברעדה, שאי אפשר לבוא לגילה, אלא מתוך רעדה, זה לא שחוק של קלות ראש. לפני הרעדה צריכה להיות קוטמת הגילה, כי אם לא השמחה, אז תהיה עוללות. אם לא יבוא, אם לא תהיה רעדה, זה תהיה שמחה של עוללות. אז זה צריך להיות גילה עם יראת שמיים, עם יראת המקום, עם יראת הרוממות. יהי רצון שזכות רשבי הקדוש יגן בעדנו, ובעד כל ישראל אחינו, רשבי זה ראשי תיבות, יושפע, שפע, רב בעולמות. זה רשבי. אז יהי רצון ש... ועל ידי זה יושפע ששר רב בכל העולמות. בכל העולמות בעזרת השם, יהי רצון שזכות רשבי תגן בעדנו, ואנחנו רק התחלנו את הערב, רבותיי.